הרבה מאיתנו רוצות להתחיל להרגיש טוב, לאכול בריא, לעשות ספורט, ללכת לישון בשעות טובות, לאכול יותר סלטים. אנחנו יודעות בשכל שזה נכון לנו וזה יעשה לנו טוב, אבל אנחנו לא מתחילות את השינוי. ולמה? אני רוצה לדבר איתכם על אחת הטעויות שמאפיינת נשים שגורמת להם לא להתחיל בשינוי. וזה המחשבה שיש להם בראש שאומרת הכל או כלום. הן אומרות, אין סיכוי שאני אצליח לעשות את הכל, אז עדיף לי לא לעשות כלום, כי אם אני אתחיל ואני לא אעשה בצורה מושלמת ואני לא אצליח, אז אני בעצם נכשלתי. אז עדיף לי לא לעשות שום דבר ולהישאר במקום כדי לא להגיע לתחושה הזאת של כישלון. וזאת הטעות הכי גדולה שיכולה להיות. למה? כי אם את לא תתחילי, את בחיים לא תצליחי. אם את תמיד תפחדי שתיכשלי, אין סיכוי שאי פעם יקרה משהו אחר בחיים שלך. ולכן אני רוצה לשנות לכם את התפיסה הזאת ולהגיד הפוך לחלוטין. כל מה שתעשי זה יותר טוב מכלום. תצליחי לעשות שינוי אחד קטן, מדהים, כבר התקדמת. תצליחי לעשות שתי שינויים קטנים, מדהים, אז לא תעשי את הכל. אין הכל, העולם שלנו הוא לא מושלם. העולם שהקדוש ברוך הוא ברא הוא לא מושלם. אז למה את חושבת שאצלך הכל יכול להיות מושלם? תתחילי בצעד קטן, תעשי כל פעם עוד משהו, עוד משהו, וזו הדרך שלך להתמודד עם הפחדים האלה. בהצלחה, ואת מוזמנת לכתוב לי מה הדבר הראשון שאת בוחרת לעשות. משהו אחד קטן שאת לוקחת על עצמך לקראת השנה החדשה. בהצלחה יקרות, ותעבירי את הסרטון הזה לחברה שצריכה לראות אותו.